היא נכנסת למקדונלדס. מקרויה לחדש? דאבל מקרויה לחדש. דאבל מקרויה. אין לה סיכוי לגמור את זה. תראה, תראה, עכשיו זה בא. יואו, איזה ביס. תחזיר אחורה. יואו, איזה ביס. שוב, שוב. יואו. די, עזוב אותך מטלוויזיה, אני הייתי רעב. בוא למקדונלדס. יאללה. מקרויה לחדש, ההמבורגר הכי טעים והכי גדול בישראל. תגידי שלום לנקודות השחורות. בזכות המדבקות לניקוי הנקבוביות של פום, זה כל כך פשוט וקל. מדביקים על האף, מחכים 15 דקות, ו... ביי ביי נקודות שחורות. מדבקות לניקוי הנקבוביות של פום. Train yourself. Get about this spray defense. From now on, we're using speed stick. לרוב דאודורנט ספרי מכיל גז, בושם ואלכוהול. כשהוא מתנדף, ההגנה מתנדפת. לעומתו, השימוש בספיד סטיק נוח ומדויק. והנוסחה הייחודית משאירה אותך יבש עם הגנה ל-24 שעות. מתקדמים לספיד סטיק. אמן! סימפוניה של אהבה. סימפוניה של טעם. של מבטים. של חיוכים. סימפוניה בלי מילים. ורציתי לעצור את הרגע. להביט בך שוב ושוב, יפה, אוהבת, נחשקת, מנגנת בתווים קסומים את הסימפוניה של החיים. גבינת שמנת סימפוניה, תשוקה גדולה, לחד קטן. אני לא יודעת איך זה אצלכם, אבל השיער שלי יש רצון משלו. בכל בוקר, הפתעה. היי! כשאני מופיעה, נורא חשוב לי שהשיער יראה נהדר. בטח בלי קסקסים. כל יום אני חופפת רק ב-Head & Shoulders. השיער נראה נהדר. אני מרגישה טוב עם עצמי. ואז ההופעה, פיצוץ. Head & Shoulders, לשיער נהדר ונקי מקסקסים כל יום. לא כל נס זה נס קפה. נעלי ספורט פילה, 150 שקלים בלבד, מחיר בלבדי לחברי המועדון של המשביר בנאוחה, פרפקטו. וולבו S40 T4, מנוע טורבו 200 כוחות סוס. ריגוש בביטחון מלא. וולבו S40, דגמי 99, עכשיו לבחירתך. הברווז מכה שני. תועלת דק עם הפעולה הכפולה, גם מחטא ומשמיד חיידקים בסופר אקונומיקה מגיעה לכל פינה, וגם מנקה ומבריק בעזרת המיקרובאבל, חומר פעיל העובד כמו אלפי מברשות המסירות ביעילות גם את הקטמים העקשניים ביותר. תועלת דק, הברווז החזק שנלחם בחיידק. זה לא עוד מבצע. זה לא עוד סופונה. זה הגלרי פלאג. כל המוצרים, כל השנה, במחירים מדהימים. יש לך בארנק, לרווח בענק, בענק, בענק. ברוכים הבאים לטיסת ישראל. אנו טסים בגובה 16,000 רגל במטוס ישראל משוכלל ומרווח, המאפשר טיסה נוחה, חלקה ומהירה יותר. על המגשים שלפניכם ארוחת בוקר, בתיאבון. בכל בקשה תנו לאחת מהדיילות שמשרתות אתכם בטיסת הבוקר לאילת. זכרו, הדיילות שלנו אוהבות אתכם. זה הזמן להזכיר לבן הזוג או לבת הזוג שהיה זה הרעיון שלכם ולא שלהם. לטוס בישראל במחיר מנצח. יש משהו באוויר, המגן התחתון של All Days, All Days Light, ממש כמו משב רעננות. All Days Light שונה, מבנה הפנטיטקס הייחודי שלו מאפשר לאור לנשום, ולכן הוא כל נעים לשימוש. כל כך קלוי, ההרגשה כל כך נקייה. המגן התחתון הנושם של All Days, הדרך הקלילה להרגשה נעימה.
ביום ראשון, יהודה פוליקר במופע בקיסריה. ראשון ב-11, ערוץ 2, תלעד. יום רביעי, עובדה חוזרת אל האיש הזה. האנשים שלא דיברו מעולם, בתחקיר מיוחד, אשת הסוד הבריטית, המרדף לבינה, והאישה שעדיין לא הכרתם. פרשת מנבר, הסיפור האמיתי. משדר פתיחת העונה, רביעי, 9:15, עובדה. שני, טרמפיסטים, דרמה מדודו טופז. סליחה, אתה מגיע לאלעד? ארבעה ישראלים. חבל שלא תיפגע, שמעת קצת קשקות הזאת על הראש? ארבעה עולמות שונים. את משמע בין הכיפה שלי לבין הברזלים האלה? ונסיעה שלא נגמרת. דודו טופז, גדי יגיל, אורלי פרל ואורנה פיטוסי, טרמפיסטים, שידורי קשת, שני. מי רצח את דן רומן, סיבת המוות רצח, מאת רם אורן, שלישי ב-10 ברשת. Come to Baba.